ערב טוב, אינטרנט. אנחנו נמצאים במקום שנקרא King's Arms. אנחנו יושבים כאן אחרי יום עבודה ארוך וקר מאוד. אני מקווה לא להשתכר, כי אני צריך לכתוב הלילה. קינגס ארם נמצא בגרינוויץ', אם אתם אי פעם מגיעים פה, מקום מאוד נחמד. יש פה כל מיני... לא יודעת, אתם רואים... סטאפ. על הקירות. זה מאוד נחמד. Yeah, I'm making a video. I have a vlog. מי ששאלה אותי עכשיו היא... Say hello to my viewers. Say hi. ואתם מכירים אותה כבר, וגם את Hardrick ראיתם. בכל מקרה. כן, אז זהו, זה היה לנו יום מאוד ארוך בגרינוויץ', ומה שרציתי להגיד לכם, שאם אתם מגיעים לאנגליה, קרוב ודאי שאתם צריכים לוותר על קמדן. קמדן הפכה להיות מקום די מעיק ומעייף. זאת אומרת, אם זו פעם ראשונה שלכם תלכו לשם, כי זה סופר מגניב, זה המקום הכי מגניב בפלנטה. אבל אפילו החנויות הגותיות שתמיד אהבתי ללכת אליהן, הסחורה שלהם לא השתנתה בפעם האחרונה שהייתי בקמפדן לפני 4 או 5 שנים. יש את אותו מעיל בחלון. זה היה עצוב. זה היה מאוד מאוד עצוב. פעם קמפדן הייתה משתנה כל פעם, הייתי מגיע תמיד היה משהו חדש לראות, ועכשיו זה נורא נורא עצוב. גרינוויץ' יש פה מלא דברים מגניבים. אז זה הטיפ שלי לנסיעה. אגב, אם אומרים לכם שיש מינוס 2 מעלות, תלבשו דברים חמים. אתה מצחיק, יש עליי צל של אייפון. זה משעשע אותי. אז אתם רואים עכשיו את הצל של האייפון. זה כמו לראות את הצל של השמש, של הירח. או את... לא, סליחה. צל של כדור הארץ על הירח כשיש אחד מהליקויים. אני לא בטוח איזה ליקוי צריך לראות. נחנקתי משלג. שלג צונח עליי. איזה נהדר זה. אני אמור לעבוד, אבל הייתה מסיבת יום הולדת לאמה, שאני לובש את החולצה שלה, שאתם לא רואים עכשיו, אז נגררנו ליום הולדת שלה, והיה נחמד, אהבתי את זה. אני מקווה פעם הבאה להביא לפה את גליה, ואז יהיה הרבה יותר כיף, כי אני מתגעגע אליה מאוד, ואני רוצה לעמוד קצת, כל פעם שאני חושב עליה, כי היא לא פה. חוץ מלהסתובב פה עכשיו, כי כל היום הייתי בבית, כי גם כואבת לי הרגל בטירוף, וגם הייתי חייב לעבוד. אז תוך כדי העבודה מדי פעם עצרתי וחשבתי על כל מיני דברים וגם קראתי כל מיני דברים וגיליתי אחד מהדברים, בהודו יש להם רכבת ששמה הם מחולקים לפי נשים גברים וכולי, וגברים מסוימים היו בקרון של הנשים, אז אני חשוך לחלוטין, לא חשוב, אז אחת הנשים שמה הלקטה את הגברים, פשוט הצליפה בהם ואז הכריחה אותם לעשות שכיבות צמיחה. מבריק! חוץ מהעניין שכאילו יש להם את התקופה של זה. בכל מקרה, חוץ מזה, קראתי גם עוד משהו די מגניב. לא מגניב, באמת שזה עצוב. גבר מבוגר מאוד שם 80,000 פאונד על האוטו שלו. כנראה התכונן לנסוע, שם את 80,000 פאונד על הכיסא, על האוטו, ונסע. זה כל כך עצוב, בכל כך הרבה רמות, שאני אפילו לא יודע להסביר את זה. אנחנו עכשיו באזור של השוק, שהוא ריק לחלוטין, כי השעה עכשיו חצות. מאחוריי אתם רואים את ארטיגלוב, החנות המגניבה של הרדריק ושל צחי. אז אם אתם אי פעם מגיעים לגריניץ', כדאי לכם מאוד להגיע שם. אתם רואים את השלג? יש סיכוי שתראו את השלג? כן, אתם רואים. אתם רואים את הדברים שנופלים מלמעלה, זה שלג. אבל זה חמים למטה מדי בשביל שהשלג יהיה ערים. אז זהו זה, אני מסיים כאן את התוכנית הזאת. אנחנו נתראה בסייד שואו, ובפרק הבא שיהיה מחר. הולך להיות מעניין, אני מקווה. הולך להיות בלב לונדון, אם יצליח לי. אם לא, אז לא יהיה פרק כזה, יהיה פרק אחר. אבל אני כל הזמן שוכח, תירשמו למעלה שמה, סאבסקרייב או להירשם, ולמטה, תגיבו, תכתבו דברים. ספרו לי מה אתם חושבים, תשלחו גם אתם כל מיני רעיונות. שיהיה מגניב, שיהיה שיח, שיהיה קהילה, בוא נבנה קהילה. זהו, אני הולך, ביי!